אנחנו הולכים לדבר על היום על Machine Learning for Sensor Data Analytics. אתם מוזמנים לשאול שאלות בסקשן Questions, אתם יכולים להקליט שאלה ואנחנו, אני אענה לכם. במהלך הוובינר אנחנו נעשה כמה סקרים, במהלך סקר יופיע לכם על המסך, תופיע שאלה עם כמה אפשרויות לתשובות, אתם תבחרו ואנחנו נראה באמת את התשובות שלכם. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז בוובינר אנחנו נדבר על Machine Learning, מה זה בכלל Machine Learning, נעשה איזשהו אישור קו קצר כדי ליישר קו בינינו, מה זה בכלל אומר, נדבר על סוגים שונים של Machine Learning ומהו תהליך העבודה משלב הדאטה ועד המוצר, נדבר קצת על האתגרים שיש במהלך הפיתוח ואיך אנחנו מתגברים עליהם באמצעות כלים של MATLAB, ולאחר מכן נעבור לדוגמה במטלאב שבה אנחנו נסווג אותות מהאקסלומטר של הסמארטפון. אז מה זה בכלל Machine Learning? זה תחום בבינה המלאכותית שמאפשר למחשב לקבל תובנות מבלי שנפתח איזושהי תוכנית ונכתוב כללים באופן מפורש. למעשה אנחנו משתמשים במידע כדי לייצר איזושהי תוכנית שתבצע פעולה מסוימת. למשל, בדוגמה שלנו, אנחנו רוצים לבצע סיווג של אותות מהאקסלומטר, מהסמארטפון, ולהגדיר האם האדם עומד, יושב, עולה במדרגות, שוכב או מקשיב בסמינר וובינר של MATLAB. אנחנו רוצים לסווג לכל אחת מהאופציות האלה לסמך האותות של האקסלומטר. אז גישה אחת תהיה פשוט לכתוב קוד עם חוקים מסוימים או לבנות איזושהי משוואה או נוסחה שתתאר את הקשר בין הפרמטרים. זו הגישה הסטנדרטית. ומה שמשין לרנינג בא ומציע זה בעצם להשתמש במידע כדי לבנות באופן אוטומטי מודל. כלומר להעביר את המידע שיש לנו, את ה-inputs, לתוך ה-outputs על ידי איזשהו מודל אוטומטי. אם יש לנו איזושהי משוואה שמתארת את המידע שקיים, אנחנו נרצה כן דווקא להשתמש בה. כלומר אם זה איזשהו מידע פיזיקלי, זאת תהיה גישה נכונה כן להשתמש במידע הזה. ולעבוד עם מודל פיזיקלי, אבל Machine Learning משמש אותנו במקרים מסובכים יותר. למשל, אם אנחנו רוצים לבצע Speech Recognition, זיהוי דיבור, או זיהוי של אובייקטים בתמונות, ניטור של מצב מנוע, אלה הן בעיות מסובכות מדי בשביל להגדיר להם חוקים ומשוואות ברורים, ולכן Machine Learning יעזור לנו במקרים האלה. במקרים שיש לנו מידע שמשתנה בזמן, למשל מידע על מזג אוויר, על טיסות, על צריכת אנרגיה, על מניות, הדברים האלה הם דברים שצריכים להתעדכן, המודל ירצה להתעדכן בזמן ולכן Machine Learning יכול לעזור לנו במקרים האלה. במצבים שבהם אנחנו מדברים על מידע גדול, אנחנו אוספים המון מידע וצריכים לנתח אותו בפלטפורמה שהיא מעבר לפלטפורמה פשוטה כמו המחשב האישי, אנחנו נרצה בעצם לעשות איזשהו scale up וגם במקרים האלה Machine Learning יכול לספק לנו את הפתרון. אז Machine Learning נמצא בכל מקום, בעולם הפיננסי, אנחנו מדברים על עיבוד אות, על עיבוד תמונה, על אפליקציות רפואיות, צריכת אנרגיה, רובוטיקה וכן הלאה. מה שאנחנו נראה היום למעשה, אנחנו נתייחס למידע שנאסף מאיזשהו device, מאיזושהי עמדת קצה. זה בצד שמאל למטה, למעשה יש לנו את ה-edge node. המידע הזה נאסף לתוך איזשהו aggregator, אנחנו למעשה צוברים מידע בענן או באיזושהי פלטפורמה אחרת, ואת המידע הזה אנחנו רוצים לנתח. אז למעשה, בצד ימין יושב המהנדס אלגוריתמים, ופה הוא יכול לעשות שני דברים. הוא יכול לנתח את המידע ישירות על ה-edge node, על עמדת הקצה, למשל על הסמארטפון, ואנחנו יכולים גם לקבל תובנות ממידע גדול יותר, ממידע רב שאספנו, שנמצא באגרגייטור. אז אנחנו נתמקד באזור של האלגוריתם development, אנחנו יכולים למעשה להשתמש באלגוריתמים גם בענן וגם בעמדת הקצה, ונראה איך בעצם אנחנו עושים את זה. אז קצת לגבי סוגים של Machine Learning, יש לנו שני סוגים עיקריים, Supervised ו-Unsupervised Learning, כאשר ב-Unsupervised Learning אנחנו מדברים על מצב שבו יש לנו רק input, אין לנו output, מה זה אומר? יש לנו למשל אוסף של אותות, ואנחנו לא יודעים האם האותות האלה הם
אותות שמתארים ישיבה, עמידה, עלייה במדרגות וכן הלאה, אנחנו רק מקבלים אוסף של אותות. מה אנחנו יכולים לעשות איתו? אנחנו יכולים לנסות לחפש איזשהם תבניות, לגלות דמיון בין, בין אותות או דגימות שונים, למעשה לחפש איזשהם patterns בתוך ה-input data שלנו. בעולם של ה-supervised learning יש לנו גם input וגם output. כלומר, יש לי גם את האותות עצמם, וגם את הסיווג הנכון של כל אחד מהם. כלומר, האם האות מתאר עלייה במדרגות, ישיבה, הליכה וכן הלאה. בעולם של ה-supervised learning יש לנו שני תתי סוגים עיקריים, classification ו-regression. כשמדברים על classification, מדברים על בחירה בין מספר קטגוריות ספציפי. כלומר, קלאסים שמסווגים את האותות. בעולם של ה-regression, למעשה ה-output הוא סוג של משתנה, מספר רציף, משתנה מתוך סקאלה, כמו למשל טמפרטורה, מחיר, צריכת אנרגיה. אז בדוגמה שאנחנו מדברים עליה, אנחנו מדברים למעשה על בעיית סיווג, על קלאסים שונים, עלייה במדרגות, ירידה במדרגות, הליכה וכן הלאה. אז בעולם של ה-unsupervised learning, גישה רווחת היא הקלאסטרינג. למעשה אנחנו רוצים לחפש קבוצות בתוך הדאטה שלנו, על סמך דמיון ביניהם. לדוגמה, בגרף בצד ימין אתם יכולים לראות איך אפשר באמצעות שני ממדים למצוא קבוצות שונות במידע. בעזרת קלאסטרינג אנחנו יכולים גם למצוא ערכים חריגים שאולי לא מצליחים להשתייך לאף קבוצה. דוגמאות לאלגוריתמים בעולם של הקלאסטרינג, K-means, היררכיה על קלאסטרינג, רשתות נוירונים, Gaussian Mixture Model, Models, Nearest Neighbor וכן הלאה. בעולם של ה-supervised learning אנחנו רוצים לעשות פרדיקציה לכל מידע חדש שנקבל על סמך מידע ישן שקיבלנו. כלומר, יש לנו אוסף של אותות, אנחנו יודעים לכל אות לסווג לאיזה קבוצה הוא שייך. אנחנו יוצרים איזשהו מודל שעכשיו כשהוא יקבל מידע חדש, הוא ידע לסווג את המידע החדש הזה לאחת מהקבוצות שהוא למד קודם. אז בדוגמה בצד ימין אתם יכולים לראות שיש לנו כבר רצף של קבוצות שהן כבר מסווגות, כלומר זה האינפוט שלנו, ועכשיו כשנקבל איזושהי נקודה חדשה במרחב, אנחנו נרצה לסווג אותה לאיזה קבוצה היא הכי מתאימה, לוורוד, לכחול, לירוק וכו'. בעולם של הרגרשן אמרנו שהאוטפוט שלנו רציף, אז במקרה הזה אני יכולה כמו במעבדה לקחת פה אוסף של נקודות, לבצע הרגרשן, למצוא איזשהו מודל, איזשהו קו במקרה הזה, שממדל את הקשר בין האינפוט והאוטפוט, ועכשיו כשיהיה לי אינפוט חדש, כלומר איזשהו ערך בציר X, אני אוכל להתאים לו איזשהו ערך בציר Y. אז למעשה זה קלסיפיקציה, אבל הם משתנים שהם רציפים. דוגמאות לאלגוריתמים של regression וclassification נפוצים הם support vector machine, SVM, discriminant analysis, linear regression, nearest neighbor, עצים כמו back trees ו-boosted trees. נדבר קצת על התהליך של העבודה כשאנחנו מדברים על supervised learning. בשלב הראשון אנחנו למעשה עושים איטרציות כדי למצוא את המודל הטוב ביותר. אנחנו טוענים מידע, אנחנו מבצעים עיבוד מקדים, אנחנו מחליטים האם הבעיה שלנו היא קלסיפיקציה או רגרסיה, ובונים איזשהו מודל. את המודל יצרנו אותו למעשה בהתבסס על המידע שהיה לנו. כעת אנחנו נקבל מידע חדש, נעשה לו את אותו עיבוד מקדים שעשינו למידע שהיה לנו, בו השתמשנו לתהליך הטריינינג, נשתמש שוב במודל, ונבצע פרדיקציה. אז למעשה היו לנו כאן שני שלבים, טריינינג ופרדיקשן. מבחינת העבודה בתהליך ה-machine learning, אנחנו בשלב הראשון רוצים לגשת למידע מקבצים, או מדאטאבייסים, או מסנסורים. בשלב הבא אנחנו רוצים לבצע עיבוד מקדים. בעיבוד המקדים אנחנו צריכים למצוא ערכים חריגים ולטפל בהם, למצוא ערכים חסרים, לפשט את המידע, כלומר לבצע איזשהו תהליך של data reduction, ולהוציא פיצ'רים. שלב של הוצאת הפיצ'רים הוא שלב חשוב, שבו אנחנו למעשה מצמצמים את המידע שלנו, למשל את האותות, לרשימה של מאפיינים, של סטים, של מספרים שיכולים לתאר את המידע שלנו באופן פשוט ולמעשה להוציא ממנו את המידע הרלוונטי בלבד. בשלב הבא אנחנו נפתח מודל
אנחנו נרצה להשוות בין מודלים שונים, לעשות אופטימיזציה לפרמטרים של המודלים, לעשות ולידציה לפרמטרים. אחר מכן יש שלב האינטגרציה. אנחנו יכולים ליצור מהמודל שלנו איזושהי אפליקציה שהיא מיועדת למטלאב, אפליקציה שהיא עומדת בפני עצמה, גם לאנשים שאין להם מטלאב. אולי אנחנו נרצה להמיר את זה לקוד C ולשלב את זה בסביבת הארדוור, אולי נרצה להעלות את זה על איזשהו ווב סרוויס, אז למעשה נוכל לשתף את האלגוריתם שלנו בכל מיני דרכים. יש לנו שתי אפליקציות שעוזרות לנו להתחיל ולהתניע את תהליך העבודה בעולם של המשין לרנינג. יש לנו את ה-Classification Learner App, אפליקציה שמאפשרת לנו לבצע קלסיפיקציה, ואת ה-Regression Learner App. למי שלא מכיר, apps הם בעצם אפליקציות אינטראקטיביות, ויזואליות, שמאפשרות לנו להתחיל ולעבוד בקלות במטלאב ולבצע פעולות שכיחות על ידי לחיצות כפתור בלבד. בסיום העבודה אנחנו יכולים ליצור קוד מטלאב ישירות מתוך האפליקציה. למעשה קוד המטלאב ישחזר את מה שעשינו באמצעות לחיצות כפתור אל תוך קוד שנוכל להריץ ולערוך. אז נעבור על התהליך של העבודה באמצעות ההדגמה על האפליקציה. במקרה הזו האפליקציה היא ה-Classification Learner. לאחר שהיא נפתחת אני יכולה לייבא מידע אל תוך האפליקציה. יפתח לי איזשהו חלון שבו אני אוכל לייבא מידע או מתוך ה-Workspace או מתוך קבצים. כשאני אבחר את המידע מתוך ה-Workspace, מטלאב יציג לי אותו בחלון המרכזי, Step 2. כאן אני אצטרך להגדיר לו מיהו הפרדיקטור ומיהו הריספונס. פרדיקטור וריספונס למעשה מתאימים לאינפוט ואוטפוט שדיברנו עליהם קודם, כאשר אינפוט זה הפרדיקטור ואוטפוט זה הריספונס. אז במקרה הזה מטלאב יזהה באופן אוטומטי שהמידע הקטגורי שיש בו רק 5 ערכים ייחודיים הוא הריספונס. בשלב השלישי נצטרך להגדיר את שיטת הוולידציה. שיטת הוולידציה יכולה להיות שיטת קרוס ולידיישן או הולד אאוט. קרוס ולידיישן מאפשר לנו לחלק את המידע לכמה קבוצות ולבצע טרנינג וולידיישן כל פעם על קבוצות אחרות. אנחנו נשתמש בשיטה הזו בעיקר לדאטה סטים קטנים. שיטת הולד אאוט מאפשרת לנו לחלק את המידע ולהשאיר חלק מהמידע שיש לנו בצד כדי שנוכל לעשות על הוולידציה לאחר מכן. אז זה למעשה השלב השלישי שבו אנחנו מגדירים שיטת ולידציה ואנחנו ממשיכים. ייפתח לנו חלון שבו נוכל בחלון סקאטר למעשה לבדוק את הקשר בין כל סוג מאפיינים. כמובן שאנחנו לא נצליח לעבור עכשיו על כל הפרדיקטורים ולהסתכל, אבל זה כן יכול לתת איזושהי תחושה לגבי המאפיינים. יש לנו אפשרות לבחור את הפיצ'רים שאנחנו רוצים לעבוד איתם. אנחנו נבחר מודלים שאנחנו רוצים לאמן ונוכל ללחוץ טריין. אם יש לנו אפשרויות של עיבוד מקבילי, Parallel Computing Toolbox, אנחנו נוכל לאמן כמה מודלים במקביל ולמעשה לקבל את התוצאות באופן מיידי. אחרי שאימנו מודלים שונים, אנחנו נרצה לבחון כל אחד מהם. אז כדי להבין את היכולת של הביצועים של כל אחד מהמודלים האלה, יש לנו כמה אפשרויות, יש לנו את ה-Confusion Matrix ואת ROC-Seeker. אז בדוגמה פה אתם יכולים לראות את ה-Confusion Matrix שאומרת, איזה מהמידע סווג נכון ואיזה מידע סווג לא נכון ומהי הטעות. אחרי שסיימנו למעשה לבנות מודל, אנחנו יכולים לייצא את המודל לתוך ה-Workspace באמצעות Export Model. אנחנו נקבל אובייקט מסוג שמתאים למודל שאנחנו משתמשים בו, למשל עבור קלסיפיקציה באמצעות Nearest Neighbor. אנחנו נקבל משתנה שהטיפוס שלו הוא Classification KNN. אופציה נוספת היא ליצור קוד מטלאב, כפי שציינתי קודם, באופן דומה לאפליקציות אחרות של מטלאב. אנחנו לוחצים Generate Code ומקבלים קוד מטלאב שמבצע למעשה את אותן פעולות שעשינו בלחיצות הכפתור בארבעת השלבים הראשונים. ציינתי שאנחנו נרצה גם לבצע אופטימיזציה לפרמטרים של המודל, אז למעשה מ-2016 בי אפשר לעשות את זה באופן אוטומטי. המטרה היא שבמקום שאנחנו נבחן על ידי איזושהי לולאה ארוכה שעוברת על הפרמטרים, איזשהו תהליך של פרמטר סוויפ, במקום שנעשה כזה תהליך שהוא קצת ארוך ולא תמיד מביא אותנו לפתרון אופטימלי, נוכל לבצע את האופטימיזציה על ידי אופטימייזר מסוג שנבחר, במקרה הזה אופטימייזר בייסיאני, ונוכל לעשות את זה תוך כדי בניית המודל. אז אתם יכולים לראות בקוד למטה שהפונקציה Fit CSVM, למעשה מבצעת לי, היא בונה לי מודל SVM, ובנוסף היא עושה גם את הפרמטר טיונינג על ידי
המשתנה האחרון שהכנסתי לה כאינפוט, ה-Hyper Parameter Optimization Options, שמגדיר לה לבצע אופטימיזציה באמצעות Bayesian Optimization, וגם להציג למשל את הפלוטים, כמו שאתם יכולים לראות בשקף כאן, פלוטים שמציגים לי את ההתקדמות על גבי Objective Function. אז אפשר לראות שרשמתי כאן תחת Opt, Show Plots True, וגם זה אופציה שהכנסתי לתוך ה-Hyper Parameter Options. אז איך מטלה בעצם עוזר לנו להתגבר על אתגרים בתהליך הזה? מבחינת סוגים שונים של מידע שאנחנו נרצה לעבוד איתם, מטלה מאפשר לנו לעבוד למעשה בכל פורמט שנרצה, אם זה אותו תמונות, מידע שהוא טקסטואלי, אקסל, מידע פיננסי וכן הלאה. גם אם אנחנו לא לגמרי יודעים Machine Learning, או למשל אנחנו לא כל כך מכירים שיטות של עיבוד תמונה, מטלה מאפשר לנו באמצעות כלים אוטומטיים להתחיל ולהיכנס וללמוד בעצמנו באמצעות הדוקומנטיישן, מבלי להיות מומחים בתחום. אם אנחנו כן מומחים בתחום, אז מטלה יעזור לנו לעשות דברים מהר יותר. באמצעות האפליקציות, מטלה מאפשר לנו לחסוך זמן, ולא למעשה לחסוך את הכתיבה של כל דבר שאנחנו רוצים לעשות כקוד. אנחנו, לאחר שנבנה איזשהו מודל, נוכל להריץ אותו בכל מקום שנרצה, אם זה מערכות embedded, אם זה על ווב, או על ידי אפליקציה שהיא stand-alone. אז כל התהליך הזה הוא איטרטיבי, ומטלה למעשה מאפשר לנו להשתמש בכלים שעוזרים לנו גם להישאר בסביבה של מטלה כל הזמן, ולא להחליף סביבות, וגם לעשות את הכל באופן יעיל ומהיר. אז בואו נעבור לדוגמה במטלאב. אני רוצה רק לשאול לפני כן, נעשה איזשהו סקר קצר, האם אתם עושים כבר Machine Learning במטלאב? אז מופיע לכם הסקר, ניתן לכם כמה שניות לענות. אוקיי, אז בואו נראה את התוצאות. אז 40% מכם כן עושים, מעולה, ו-60% לא, אז זה בדיוק הזדמנות טובה ללמוד. אז בואו נעבור למטלאב. אני עובדת בגרסה 2017A, אתם יכולים לראות כאן את הסקריפט שלי, אם הוא לא נראה לכם מוכר, זה בגלל שהסיומת שלו היא לא M, אלא MLX, זהו סקריפט מסוג LiveScript, שמאפשר לי למעשה לקבל את הקוד ביחד עם התוצאות, להכניס לינקים, משוואות, תמונות והסברים. אז אתם רואים שהתוצאות נמצאות כבר בתוך הסקריפט. זהו ה-LiveScript, אם אתם רוצים ליצור LiveScript משלכם, אתם יכולים ללכת ל-New LiveScript וליצור LiveScript במקום סקריפט רגיל. אוקיי, אז מה שאנחנו הולכים לעשות, כפי שציינתי קודם, זה למעשה לקחת מידע מהאקסלומטר בסמארטפון, ולמעשה זאת תהיה בעיה שהיא סופרוויז, כלומר יהיה לי מידע שאני יודעת מה הסיווג שלו, ומה שאני ארצה לעשות זה לקבל מידע חדש ולהחליט מה הסיווג שלו. אז אני כרגע אריץ למעשה את הסוף שאנחנו רוצים להגיע אליו, את התוצאה שלנו. זאת תהיה איזושהי מערכת קלסיפיקציה. אני אלחץ כאן acquire מתוך איזשהו buffer. אז יכולים לראות כאן בחלון בצד שמאל שיש לי את ה-actual וה-estimated. actual זה למעשה הסיווג האמיתי של האות, ה-estimated זה התוצאה של המודל שבניתי. יש לי כאן שלושה אותות, מאחר והאקסלומטר מחזיר לנו את התאוצה ב-x, y ו-z, אז יש לי שלושה ערוצים. וכאשר החלון הזה צבוע בירוק, זה למעשה תוצאה שהיא נכונה, כלומר המודל מזהה די טוב, walking upstairs ו-downstairs, וכשהוא נצבע באדום, זה אומר שיש טעות בסיווג. אנחנו רואים שבסיטינג וסטנדינג הוא למשל קצת מתקשה. אז זו הדוגמה שלמעשה אנחנו רוצים להגיע אליה, המטרה שלנו. אז בואו נתחיל קצת לחקור את המידע שיש לנו. למעשה יש לי מידע שהוקלט באמצעות האקסלומטר, ואם אני אציג אותו עם הסיווג הנכון
בזמן, כלומר לוקחת את האותות ומציגה אותם כמו שהם בזמן, אני יכולה לראות שהאותות שהליכה, עלייה במדרגות וירידה במדרגות די דומים אחד לשני. אני יכולה לראות שסיטינג, סטנדינג ולאינג אולי קצת שונים אחד מהשני, ואולי נוכל קצת איכשהו להבדיל ביניהם. בשלב הבא אני רוצה להציג את האמפליטודה של הדגימות של האות בהיסטוגרמה, ולראות איזה ערכים יש לי. אז למשל עבור ווקינג, עבור מצב של הליכה, אני רואה שהערכים הם נעים בטווח של בין מינוס 4 ל-4, והממוצע שלהם אולי הוא כאן איפשהו באזור המינוס 1. אם אני אסתכל על לאינג, אני רואה שהפיזור של הערכים שונה לגמרי. אז יכול להיות שאני אוכל להשתמש בממוצע של האות כדי להבדיל בין ווקינג ולאינג. אם אני אסתכל על ווקינג וסטנדינג, אני יכולה לראות שהממוצע שלהם יחסית דומה, אז כנראה שבאמצעות ממוצע אני לא כל כך אוכל להבדיל בין שני סוגי האותות האלה. מה שכן אולי יעזור לי זה להסתכל על הסטיית תקן. אני יכולה לראות שהסטיית תקן בווקינג היא גדולה יותר. אז למעשה אפשר כבר לחשוב פה על שני פיצ'רים. מה הם פיצ'רים? הם בעצם מאפיינים של האותות שיאפשרו לי להבדיל בין אותות מסוגים שונים. אם אני אסתכל על ווקינג ווקינג אפסטיירס, אני רואה שהם דומים יחסית, וכנראה שערכים סטטיסטיים פה לא כל כך יעזרו לי. אז מה שאני אחשוב לעשות בשלב הבא, זה למעשה לעבור למישור התדר. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות לפני שאני עוברת למישור התדר, זה להסיר כאן את איזשהו תדר נמוך שעליו רוכב האות. אתם יכולים לראות שיש כאן איזושהי מגמה איטית כזו שהאותות עולים ויורדים, ולצורך כך אני אשתמש באיזשהו high-pass filter. כדי לעבוד עם high-pass filter אני משתמשת בעוד אפ מרשימת האפליקציות שאפשר להגיע אליה באמצעות לשונית האפס. אז כתלות בכלים שיש לכם במטלאב יהיו לכם כל מיני אפליקציות, זו הלשונית, ולמשל כאן מופיע classification learner וה-regression learner, ואתם יכולים להשתמש באפליקציות האלה כדי לייעל את העבודה שלכם. אז כרגע אני ארצה להשתמש באפליקציה שנקראת Filter Designer, היא מאפשרת לי בעצם ויזואלית לתכנן את הפילטר שאני רוצה לבנות. אני אטען כבר את הנתונים של הפילטר שאני רוצה, מאחר וכבר עשיתי את זה קודם לכן, ושמרתי את הסשן. אז זה הפילטר, ה-high-pass filter שאני רוצה, כאן הוא מוגדר להיות high-pass, אני יכולה להגדיר את תדר עצירה ותדר מעבר. בשלב הזה אני יכולה ליצור קוד שמייצר את אותו פילטר שעכשיו יצרתי באמצעות לחיצות הכפתור וההגדרות הוויזואליות. אני יכולה גם לעשות אקספורט, כלומר לייצא את המסנן עצמו לתוך ה-workspace. מה שאני כבר עשיתי קודם לכן, למעשה שמרתי פונקציה שמייצרת את הפילטר הזה. קראתי ל-HP filter, וכל מה שנשאר זה פשוט להריץ אותה ולקבל את הפילטר. אז אפשר לראות שלאחר הרצת הפילטר קיבלתי אות שהוא כבר אחיד עם DC אחיד ולא רוכב על איזשהו גל עם תדר נמוך. כרגע אני ארצה להסתכל רק על האות של הווקינג, כלומר ניקיתי כרגע את כל שאר הסוגים, כרגע אני אסתכל רק על ווקינג. אפשר לראות שיש כאן איזשהו תדר מאפיין. אז מה שאני ארצה לעשות זה לעבוד עם כלים לעבודה בתדר. אז במקרה הזה אני משתמשת בשיטת וולץ' לשערוך של צפיפות ספקטרלית, PSD, וקיבלתי את הדבר הזה עבור האותות של ההליכה. אפשר לראות שיש לו מאפיינים מסוימים שאפשר להשתמש בהם, למשל איזשהו תדר הכי גבוה, אמפליטודה הכי גבוהה, מספר פיקים, הערכים של הפיקים. אפשר להוציא מפה כל מיני פיצ'רים שיעזרו לנו לתאר את האות הזה ובעצם להכניס אותם לרשימת הפיצ'רים שלנו. אם אני אציג את ווקינג ואת ווקינג אפסטיירס אחד מול השני, אני יכולה לראות שבאמת יש הבדל ב-PSD, ושאולי להסתכל פה על הפיקים עצמם, על מספר הפיקים או על הגובה שלהם, יכול לעזור לי להפריד בין סוגי האותות האלה. אז ככה אני בעצם ממשיכה וחוקרת כדי לצבור לעצמי פיצ'רים שיכולים לעזור לי במשימת ההפרדה הזו. אז אני משתמשת בפונקציה FindPix, פונקציית MATLAB שמאפשרת לי למצוא את הפיקים
על סמך נתונים מסוימים. במקרה הזה הגדרתי שאני רוצה מספר פיקים מקסימלי של 8 פיקים, הגדרתי איזשהו מרחק מינימלי שאני רוצה בין הפיקים, שהם לא יהיו סמוכים מדי, ואת הפרומיננס, את המידה, מידת הבלטות שלהם ביחס לסביבה. אז את כל התהליך הזה למעשה אני מכניסה לפונקציה, קראתי לה Extract Signal Features, שמחשבת לי את כל הפיצ'רים שהחלטתי להשתמש בהם. במקרה הזה יצרתי רשימה של 66 פיצ'רים, אני למעשה מכניסה לפונקציה את האות ואת תדר הדגימה, במקרה שלנו זה 50 הרץ, ויוצרת רשימה של 66 פיצ'רים. למשל במקרה הזה אני משתמשת גם בממוצע, ב-RMS, אני שוב משתמשת באותו פילטר שהשתמשתי בו מקודם, בתהליך החקירה של הפרי-פרוססינג, אני אצור פיצ'רים שמבוססים על ה-Welch שראינו קודם, פיצ'רים שמבוססים על קורלציה, פיצ'רים שמבוססים למעשה על הפרידיוגרמה, ויש לי כאן את הפונקציות עזר שעזרו לי לעשות את זה. את הקוד הזה אתם תוכלו לקבל אחרי הוובינר, אנחנו נשתף אותו ותוכלו להריץ אותו ולעבור עליו לעומק. אז אם לרגע נבדוק בכמה שורות למעשה השתמשתי, אז ב-54 שורות הוצאתי 66 פיצ'רים לאותות שלי. זה בזכות הכלים של MATLAB שהם אוטומטיים ומאפשרים לי באופן אוטומטי כבר לבצע פעולות בעולם של העיבוד אותות. אז כעת אני ארצה לקחת את אוסף האותות שיש לי ולחלק אותו למקטעים. במקרה שלי אני ארצה חלון של 128 דגימות בכל פעם, שעבור כל חלון כזה אני רוצה 66 פיצ'רים. אז כמובן שאני מדברת פה על איזושהי לולאה שעוברת על כל 128 דגימות ומוציאה 66 פיצ'רים. אני משתמשת כאן ב-PAR4. PAR4 מאפשר לי לבצע את זה באופן מקבילי. מה זה אומר? הרי להוציא עכשיו 66 פיצ'רים ממקטע של 128 דגימות לא תלוי בהוצאת הפיצ'רים של המקטע של 128 דגימות שלפניו. ולכן, כשאני אבצע את הלולה, אני יכולה לבצע אותה באופן מקבילי, כלומר לבצע כמה איטרציות באותו זמן, ולכן אני משתמשת ב-PAR4, כדי לעבוד עם PAR4 אנחנו צריכים את ה-Parallel Computing Toolbox של MATLAB. אז זו למעשה הפונקציה שלוקחת את האותות, עוברת על כל חלון ומוציאה 66 פיצ'רים. אני לא אריץ אותה כרגע, לוקח לה בערך דקה וחצי לרוץ, אני אטען את התוצאות, ולמעשה אני משתמשת כאן בטיפוס משתנה שנקרא טייבל של MATLAB כדי לארגן את המידע שלי. אז Features Table היא למעשה טבלה שמכילה מידע על 10,299 אותות, כל שורה מציינת לי אות, ובכל עמודה יש לי 67 עמודות. אז עכשיו אני מפנה אליכם שאלה, אנחנו נעשה סקר קצר, למה יש לי 67 עמודות? אל תתביישו לענות, הכל בסדר. אוקיי, אז קיבלנו פה כל מיני תשובות, אבל באמת התשובה הנכונה זכתה למרב הניקוד. אז התשובה היא מאחר ויש 66 פיצ'רים ורספונס אחד, עבור M-Watt, מי שענה M-Watt אני אסביר, למעשה קיבלתי כאן איזושהי טבלה שמכילה בכל עמודה איזשהו מאפיין, למשל הממוצע, מקודם דיברנו על זה שהממוצע אולי יוכל לעזור לנו להפריד בין סוגים מסוימים של אותות, אז למשל יש את הממוצע בציר X, ממוצע בציר Y, ממוצע בציר Z, okay, שדיברנו עליהם כמאפיינים שיכולים לעזור לנו להפריד בין סוגים שונים של אותות. RMS, גם איזשהו מאפיין סטטיסטי ב-X, Y ו-Z שיכול לעזור לי להפריד בין אותות. ואם אני אמשיך הלאה, אני אגיע גם למאפיינים שדיברנו עליהם בעולם של התדר. אוקיי, יש לי את הספקטרום, הערכים שהוצאתי מתוך הספקטרום, את המיקום של הפיקים שדיברנו עליהם, אז כל זה בעצם נכנס לי באזור הזה, ויש לי 66 ערכים כאלה.
הערך ה-67 הוא למעשה ה-label. מה זה ה-label? זה ה-output שהזכרתי קודם, זה למעשה הסיווג הנכון של כל אחד מהמקטעים. כלומר, שורה ראשונה מתארת מקטע אות של 128 דגימות, שהמאפיינים שלו הם 66 המאפיינים האלה, והסיווג הנכון שלו הוא standing. וככה עבור כל ה-10,300 שורות, כלומר מקטעים של אות. אז זו הטבלה שלי, וכעת אני יכולה להשתמש באפליקציה הידידותית שלנו, Classification Learner. הדרך להגיע אל האפליקציה זו או פשוט לרשום את השם שלה ולהריץ, או ללכת שוב ללשונית האפליקציות ולבחור את האפליקציה הרצויה, במקרה שלי Classification Learner מופיע כאן. אז אני אפעיל את האפליקציה, ועברנו על זה במצגת, אז אנחנו כבר יודעים מה השלבים. בשלב הראשון אני רוצה בעצם לטעון מידע באמצעות הכפתור New Session. אני אבחר את Features Table. מטלב יטען את המידע שנמצא בתוך Features Table, והוא גם יזהה אוטומטית שהעמודה האחרונה, עמודה 67, היא ה-response. איך הוא יודע? כי יש כאן רק מידע שהוא קטגורי, רק שישה ערכים ספציפיים שהם standing, walking upstairs, walking downstairs וכן הלאה, אז זה בעצם ה-response שלי. בנוסף, אני יכולה גם להגדיר עבור כל עמודה למעשה, כל משתנה, האם הוא predictor, האם הוא response, או שאולי אני בכלל לא רוצה להשתמש בו על ידי do not import. כעת אני צריך לבחור את השיטת ולידציה. אני אבחר בשיטת holdout, מה שאומר שאני אשמור לי כרגע 25% מהמידע בצד, כדי לבדוק את המודל שלי לאחר מכן על 25% האלה. אני אחד start session, אמרנו שהדבר הראשון שאנחנו נראה זה הסקאטר פלוט. אז יש לי כאן סקאטר פלוט שמאפשר לי להסתכל למעשה על הקשר בין סוגים שונים של מאפיינים, על סמך, כולל הסיווג, כלומר אני רואה כאן בצבעים שונים את הסיווג, כל קבוצה צבועה בצבע אחר, ואני יכולה לראות גם איך מתנהגים המאפיינים של כל קבוצה. בשלב הבא אני יכולה פשוט לבחור מתוך רשימה ארוכה של אלגוריתמים, איזה אלגוריתמים אני רוצה להריץ. אני יכולה להגדיר, בוא נריץ את כל מה שמהיר לאימון, בוא נריץ הכל, בוא נריץ כל מה שלינארי, או לבחור ספציפית איזה אלגוריתמים אני רוצה, למשל Discriminant Analysis, SVM, אלגוריתם שנקרא Support Vector Machines, Nearest Neighbor או Ensemble Classifiers, כמו Backtrees ו-Boosted Trees. מה שאני אעשה כעת זה פשוט אריץ הכל, ואני אחד Train. בשלב הזה למעשה, MATLAB, אם אפשר, משתמש ביכולות העיבוד המקבילי. במקרה שלי יש לי את האפשרות, אז אני הגדרתי Use Parallel. וכעת הוא מאמן על ארבע הליבות שיש לי במחשב, ארבעה אלגוריתמים במקביל. אז אני רואה שעבור עצים, עבור טרי, קיבלתי 92%. האחוזים שמופיעים כאן למעשה מציינים את מידת ההצלחה של המודל על גבי ה-25% שהשארנו בצד. Okay, זו הכוונה. כלומר, האימון בוצע באמצעות 75% מהמידע והשארנו 25% כדי לבחון את התוצאות. אני רואה שגם SVM הוציא פה תוצאה טובה. אני רואה שיש כאן גם את ה-K nearest neighbor, boosted trees, back trees וכן הלאה, שעדיין נמצאים באימון. כרגע התוצאות הטובות ביותר הם SVM. עבור כל מודל כזה אני יכולה, אמרנו, להסתכל על הביצועים שלו. אז אני יכולה ללכת ל-confusion matrix עבור כל אלגוריתם כזה ולראות מה הביצועים. העמודות שלי, השורות מציינות את הקלאס האמיתי, והשורות מציינות את ה-predicted class, את הסיווג שלי באמצעות המודל. אז למשל, אפשר לראות שיש קצת איזשהו בלבול בין walking, walking upstairs ו-walking downstairs. יכולנו לצפות את זה, כי ראינו בהתחלה שהאותות האלה די דומים גם בזמן, ואולי גם קצת בתדר. אפשר לראות שהסיווג של laying תמיד בוצע נכון. אם נסתכל על האלגוריתם שמככב עכשיו, אחרי שהרצנו יחסית הרבה אלגוריתמים, אז אנחנו רואים ש-bag trees, אלגוריתם של עצים שמבוצעים על ידי בוסטראפ, כרגע קיבל אחוזים של 94.3. נסתכל על ה-confusion matrix עבור ה-back trees,
ואני רואה שיש לי קצת פחות מצבים של סיווג לא נכון. אז מה שעשיתי בשלב הזה זה למעשה יצרתי קוד שמבצע את אותו תהליך שעשיתי עכשיו בעל Backtrees. אוקיי? מאחר ו-Backtrees מסומן, אני אקבל קוד שמבצע אימון של Backtrees. אני יכולה גם לעשות Export Model. Export Model פשוט ייצא לי איזשהו אובייקט של Backtrees לתוך ה-Workspace ואני יכולה להשתמש בו. אני יכולה גם לבקש Export Compact Model. Compact Model למעשה הוא מודל שלא מכיל את המידע עצמו, את המידע שבו השתמשנו לאימון. המטרה היא שנוכל להמיר אותו לקוד C. אז Export Compact Model ישמש אותנו כדי שנוכל להמיר את לעבוד בעצם עם המודל שלנו בסביבת Embedded באמצעות קוד C. אז במקרה שלי יצרתי קוד MATLAB, ולאחר שאני יוצרת קוד MATLAB אני למעשה יכולה לשחק עם הרבה יותר אופציות של כל אחד מהאלגוריתמים. אוקיי, כל אחד מהאלגוריתמים האלה יש כל מיני אפשרויות של פרמטרים. כמה מהם מופיעים כאן, בתוך הכפתור Advanced, אז אפשר לראות שאני יכולה להחליט את המספר ספליטים של העץ, את המספר, במקרה של Backtrees יש לנו Bootstrap, אז מספר הבוטסטראפים שאנחנו עושים, אבל זה לא כל מה שאפשר להגדיר. אז אנחנו נרצה כן ליצור איזשהו קוד ולשחק עם האלגוריתמים שלנו קצת יותר לעומק, באמצעות הדוקימנטיישן שמתעד בדיוק מה אנחנו יכולים לשנות בכל אחד מהמודלים. אז זה עבור ה-Classification Learner. בשלב הבא למעשה יש לנו קוד, יצרתי קוד והשתמשתי בו, הקוד למעשה מבצע את האימון, הוא מקבל את Features Table, את אותה טבלה שקיבלנו קודם, והשתמשתי בה לתוך האפליקציה. ו-Train Backtrees זו הפונקציה שלמעשה MATLAB יצר לי כדי לאמן את המודל הזה. השתמשתי בפונקציה Plot Confusion, אפשר גם להשתמש ב-Confusion Matrix, okay, אלה שתי פונקציות שיכולות לשמש אותנו, ליצור את המטריצה הזאת שמראה לנו את הביצועים של המודל. אם שמרתי את המודל הקומפקטי, באמצעות Save Compact Model, אני אוכל לאחר מכן לבצע Load Compact Model. אז במקרה הזה אני אשמור לי איזשהו מודל קומפקטי, באמצעות הפונקציה Save Compact Model. והשלב הבא למעשה יהיה ליצור קוד C. אז יצרתי איזושהי פונקציה, Predict Activity, היא מקבלת את האות, את תדר הדגימה, את הממוצע והסטנדרט דיוויישן של האות, כדי שנוכל לנרמל אותו. אנחנו רוצים לעבוד עם אותות שהם מנורמלים. אנחנו נפעיל על כל מקטע כזה את התהליך של ה-Feature Extraction שממצא 66 מאפיינים. אנחנו ננרמל אותו. נעשה Load Compact Model עבור המודל ששמרתי בזיכרון, Trained Model, ואשתמש במתודה, בפונקציה שנקראת Predict. Predict תקבל את המודל ואת האות, ותחזיר את הסיווג המתאים. את הפונקציה הזו אני יכולה להמיר לקוד C כדי לשלב אותה בסביבת Embedded. את זה אני יכולה לעשות באמצעות הקודר. גם הקודר למעשה זו אפליקציה שאנחנו יכולים להשתמש בה, כמובן שצריך את הכלים שמאפשרים לעבוד עם הקודר. וברגע שיש לי את האפליקציה אני יכולה מאוד בקלות להתחיל וליצור קוד C. מה שהאפליקציה של קודר מבקשת בעצם, זה את השם של הפונקציה ומה המשתנים שהיא צריכה לקבל. אז נתתי כעת את ה-Predict Activity from Signal Buffer, זו הפונקציה שכרגע עברנו עליה, ומטלאב גם ירצה לדעת, מאחר ואנחנו צריכים לעבור לקוד C, מה המשתנים שאנחנו משתמשים בהם, מה הגודל של כל אחד מהם. אז אם אני אתן איזושהי קריאה לפונקציה, הוא אוטומטית יזהה את הטיפוסי משתנים, למשל הוא מזהה שהאות הוא בעצם באורך של 128 דגימות ומכיל שלושה ערוצים, לכן זה 128 על 3, התדר דגימה הוא פשוט סקלר, גודל 1 על 1 וכן הלאה. בשלב הבא למעשה MATLAB יעזור לי לחפש בעיות ביצירת הקוד, check for issues, אני אוכל ללחוץ כאן ו-MATLAB יעזור לי לראות האם יש דברים שעשיתי שלא מתאימים ליצירת קוד. למשל, שימוש ב-Tables לא מתאים ליצירת קוד. אני אלחץ Next, מאחר ואני כבר יודעת שאין לי בעיות, ובשלב הזה אני אוכל להחליט איזה קוד אני רוצה. האם אני רוצה קוד C, C++, האם אני רוצה Max. Max זה למעשה קוד C עטוף ב-MATLAB כדי שנוכל להריץ אותו מתוך MATLAB. אם אני רוצה Lib, DLL או Exe
מבוסס C. ברגע שאני אחץ generate, אני אקבל למעשה את הקוד C. כבר עשיתי את זה קודם, ולכן אוכל להיכנס ולראות את התוצרים. יש לי כאן את קבצי ה-C וקבצי H, שמאפשרים טעינה של המודל שבניתי, ופרדיקציה, ביצוע חיזוי באמצעות המודל שבניתי, של ה-Bag Trees. אז למעשה בשלב הזה סיימתי את התהליך של בניית האלגוריתם והאינטגרציה שלו בסביבה אחרת. אני לא יודעת אם כולכם מכירים, אבל יש אפשרות להתחבר באמצעות המטלאב לסמארטפון שלכם, אתם מוזמנים לנסות. מה שאתם צריכים לעשות זה להוריד את המטלאב מובייל, זוהי אפליקציה למטלאב, גם לאנדרואיד וגם לאפל. אתם יכולים להוריד אותה, וברגע שיש לכם את האפליקציה בסמארטפון, אתם יכולים להוריד פאקג' שנקרא MATLAB Support Package for Android, במקרה שלי, מאחר ולי יש סמארטפון אנדרואיד. ברגע שהורדנו את החבילה הזו, היא חינמית, אנחנו יכולים לבצע תקשורת עם הסמארטפון שלנו. באופן מאוד פשוט, ברגע שהסמארטפון והמחשב שעליו נמצא המטלאב מחוברים לאותו וי-פיי, יש לנו פקודה שנקראת קונקטור, און, סיסמה, וככה למעשה אפשר למשוך נתונים מתוך הסמארטפון. זה יכול להיות נתוני GPS, נתוני אקסלומטר וכן הלאה. אז זה המטלאב Support Package for Android. אוקיי, אז ראינו למעשה את כל התהליך, מהגישה למידע שלנו והעיבוד המקדים ועד ליצירת קוד שנוכל להריץ בסביבה אחרת. למעשה ביצענו פיצ'ר אקסטרקשן של 66 פיצ'רים שונים, יצרנו מודל שעושה לנו קלסיפיקיישן. למעשה היו לנו כמה אתגרים, למשל הקבלה של המידע מתוך הסנסורים, מתוך הסמארטפון, אז ראינו שיש פאקג'ים שיכולים לעזור לנו. ראינו שאנחנו לא חייבים להכיר סיגנל פרוססינג ומשין לרנינג ממש לעומק, אנחנו יכולים להתחיל ולעבוד עם הכלים ועם שיטות מובנות מראש שעוזרות לנו להיכנס לעניינים. וראינו שאפשר באופן יעיל לבחון אלגוריתמים שונים, פשוט על ידי הרצה מקבילית שלהם דרך האפליקציה. אז הכרנו את ה-support package עבור אנדרואיד, שמאפשר לנו בעצם להעביר מידע מהסמארטפון למטלאב, אותו דבר גם יש לנו לאייפון. הצלחנו לייצר 66 פיצ'רים באמצעות 54 שורות קוד, בזכות הכלים האוטומטיים, והשווינו בין אלגוריתמים שונים באמצעות האפליקציה. למעשה מטלאב מספק לנו מסלול מהיר לפרודקשן, החל משלב העיבוד הראשוני של המידע ועד להעברת הקוד לסביבה הרצויה. אז אם נסכם בעצם את מה שראינו, אפשר לעבוד עם מידע מסנסורים מאוד בקלות, גם אם אנחנו מומחים וגם אם לא, אנחנו יכולים מאוד בקלות להיכנס ולהתחיל. יש לנו גישה לסנסורים ולחומרה ישירות מתוך המטלאב. אנחנו יכולים ליצור קוד C או לעשות אינטגרציה לסביבות אחרות כמו Web Services, ולמעשה להישאר בסביבה של המטלאב בכל הזמן של הפיתוח. אז למעשה אנחנו את כל התהליך מבצעים בתוך אותה סביבה. אם אתם רוצים לשמוע קצת יותר על Machine Learning, אתם מוזמנים לאתר של MathWorks, למשל לקרוא קצת יותר על Hardware Support, יכולים לקרוא בדוקיומנטיישן, יכולים להיכנס לאתר של Systematics, יש לנו מיני סייט על Data Analytics, ואתם יכולים גם להגיע אלינו לקורסים בתחומים של Machine Learning, של Programming Techniques, Statistics וכן הלאה, מוזמנים להיכנס לאתר ולראות. אם יש לכם שאלות לגבי הוובינר, אתם מוזמנים לשלוח לאימייל שמופיע כאן, Online Systematics. אם אתם רוצים לראות וובינרים נוספים, אתם מוזמנים להיכנס אלינו לאתר של Systematics. ואם מעניין אתכם לשמוע על עבודה עם Big Data, אתם מוזמנים לראות את ההרצאה שלי באתר, יש כאן קיצור להגיע להרצאה הזו. אז זה זמן טוב לשאלות נוספות אם יש לכם. אוקיי, אז אני רואה ששאלו, האם ניתן לטעון את הלרנר בקוד שכבר נכתב על ידו ולבצע בו שינויים? לא, כרגע האפליקציה לא תומכת בטעינה של הקוד עצמו, אבל אתה כן יכול לשמור איזשהו מודל ולטעון אותו לתוך המטלאב ולבצע בו שינויים באמצעות קוד.
אוקיי, לגבי איך הם מקבלים את הקוד, אנחנו נשלח לכם אימייל עם הלינק לאתר שבו נמצא הקוד שעברנו עליו היום. אם תקבלו את הדאטה, כן, אתם תקבלו גם את הדאטה שתוכלו לעבוד איתו. אז אני מקווה שהפקתם קצת מידע על Machine Learning במטלאב באמצעות הוובינר הזה, ושיהיה בהצלחה.